אז מה קורה חברים, כאן פיזובוטט חדש בערוץ, בסרטון של היום אני אלמד אתכם טיפים וטריקים בפורטנייט, אז יאללה בואו נתחיל. אל תשכח לשים לייק וסאב ויאללה צפייה מהנה. כמו שראיתם באינטרו, היום אני אלמד לתת לכם כל מיני טיפים וטריקים בפורטנייט. טיפ מספר 1, אז בעצם תדמיינו שיש כאן מישהו בתוך הבוקס, אוקיי? אם יש כאן מישהו בתוך הבוקס, אתם בעצם רוצים להיכנס אליו לבוקס, כל מה שתצטרכו לעשות, תשים כאן מדרגה, פשוט לעשות אחד, ובשני לערוץ פריט וקפיצה לתוך. ממש ככה, לשים קיר ולראות עליו ולהרוג אותו. זאת שיטה שתעזור לכם, ולא משנה, גם אם הוא יחזיק את הקיר, אוקיי, ותעשו ככה. הוא יחזיק את הקיר או תעשו ככה. הוא יחזיק את הקיר, זה לא משנה. כל עוד יש לכם את המדרגה פה ותעשו לו ככה, שימו כאן קיר, אין לו באמת סיכוי מה לעשות בגלל המדרגה הזאת. טיפ מספר 2. אז הטיפ השני הוא זה בעצם להפיק נכון. מה זה בעצם אומר להפיק? נגיד יש כאן מישהו בתוך הבוקס הזה, אז פשוט לקחת לו ככה את הקיר, נגיד לפתוח ככה, לתת לו ככה, או נגיד לעשות לו ככה, אוקיי? זה בעצם נקרא להפיק או לעשות ככה. זה בעצם נקרא להפיק. אז איך אנחנו בעצם מפיקים נכון? אז מה שאנחנו צריכים לעשות זה פשוט קודם כל לקחת לו קיר כמובן, וברגע שלקחתם לו קיר, אני ממליץ לכם לא לעשות ככה. כי אם אתם תעשו ככה, אתם גם תהיו חשופים אליו וגם הוא יהיה חשוף אליכם. וזה נגיד נקרא 50-50. 50% סיכוי שלו להרוג אותי ו-50% סיכוי שלי להרוג אותו. אז מה בעצם אנחנו נרצה לעשות? לקחת את הקיר, לפתוח את הידית הזה. אנחנו בעצם נרצה לעמוד כאן בחלק הזה, ופשוט לקפוץ ולראות עליו. כמובן שאם הוא עומד בצד הזה, אז להפיק ככה, ואם הוא עומד בצד הזה, להפיק ככה. ואם אתם נגיד יותר בקטע של לפתוח חלונות כאלה, אז אני אומר לכם לעולם לא לפתוח חלון באמצע, כי שוב פעם, שניכם מאוד מאוד חשופים. אז לא לפתוח חלון באמצע. תפתחו חלון נגיד בצד ימין, ותראו ככה. בשלב הזה אתם רואים אותו יותר. מה שזה אומר, לכם יש 75% סיכוי להרוג אותו, ולא יש רק 25% סיכוי להרוג אתכם. למה? כי ברגע שפתחנו את זה, אנחנו בעצם נהיה בכיוון הזה. והוא ככל הנראה יעמוד כאן, בדיוק מול החלון. זה אומר שיהיה לו פחות סיכוי להרוג אותנו, אוקיי? ממש ככה, כי גם עוד פעם, אם הוא יהיה כאן, אז הוא בעצם יהיה כאן יותר סיכוי לראות אתכם. על קיצר הבנתם, או שתפתחו ככה ותפיקו, תפתחו ככה ותפיקו עם החלון. ממש ככה. אני אישית ממליץ לכם להפיק יותר ככה, כי זה אפילו יותר נוח מאשר להפיק נגיד חלון. יש כאלה גם שתפיקו ככה, שזה גם טוב ממש. אבל זה אני ממליץ לכם לעשות את זה ככה בשלב הבא. טיפ מספר 3 הוא, אז טיפ מספר 3, הטיפ הבא, זה בעצם נגיד שהוא בתוך בוקס, אבל אין לו בעצם פירמידה בתוך הבוקס. אני רוצה להגיד לכם משהו. אם אתם תהיו עם פירמידה בתוך בוקס משלכם, זה הרבה יותר טוב מאשר להיות בוקס בלי פירמידה משלכם. או אפילו מדרגה, שזה גם טוב. אבל אתם חייבים לשים כאן או פירמידה או מדרגה, אני ממליץ פירמידה. אז אתם מגיעים לסיטואציה שיש מישהו בלי פירמידה בתוך הבוקס שלו. מה שבעצם תרצו לעשות זה לקחת לו את הקיר וכמובן להפיק ככה, כמו שהראיתי לכם מקודם. אבל אם אתם במקרה עושים לו ככה והוא ישר פותח עליכם אדיט ויורה לכם, מה שתרצו לעשות זה ברגע שהוא פותח את האדיט לשים לו פירמידה. ברגע שאתם שמים לו פירמידה, או שהוא יהיה תקוע בתוך הפירמידה, או שהוא יהיה כאן מאחורה ויהיה לו פחות סיכוי לראות אתכם. ואז בשלב הזה אתם יכולים לקחת את הקיר ולעשות את זה, לפתוח את האדיט ולהרוג אותו. לסגור עליו את האדיט, תוכלו לעשות ככה ולהרוג אותו תוך שנייה. בלי אפילו שיהיה לו מה לעשות, כי הוא תקוע לכם לתוך הפירמידה. עד שהוא כבר יעשה ככה, כבר תספיקו להרוג אותו. טיפ מספר 4. אם אתם נגיד רוצים להיות בתוך בוקס ככה, אז קודם כל דבר אחד, שימו כאן פירמידה או מדרגה. אני אישית ממליץ לכם לשים פירמידה. אחרי ששמתם פירמידה, ברגע שמישהו
רוצה לקחת לכם את הקיר, או שפשוט תנסו להחזיק אותו. ברגע שהוא מנסה לקחת לכם את הקיר, תעשו ככה אדיט ותהרגו אותו. ממש תפיקו ככה או ככה, ובאמת לא יהיה לו סיכוי. כי הוא בתוך הראש שלו כבר עושה ככה, עושה אחד, וברגע שבא לעשות הסטיים אולי מוכן עם הפעם לתת לכם מכה. אז זה כן משהו שמאוד מאוד יכול לעזור לכם. אבל ונגיד, הוא צריך לקחת לכם את הקיר, מה שאתם בעצם תרצו לעשות, זה לשים ככה פירמידה ובעצם לצאת למאחורה, ורק אחר כך לצאת לצד או ימין. ולמה בעצם לצאת אחורה ולא לצדדים? שזה בגלל לא יודע אם אתם שמים לב, אבל כל בן אדם שתבואו ותנסו לקחת את הקיר, רוב כל בן אדם, אם הוא יברח, הוא יברח לצדדים. אוקיי? יברח לצד ימין, לצד שמאל, וזה כבר יהיה צפוי מדי, כי זה כבר ידוע. אז בגלל שגם אותו בן אדם יחשוב שאתם תברחו לאחד מהצדדים, רוב הסיכויים שהוא כבר יכין לכם כאן איזשהו טראפ עם בוקס כאן ובוקס כאן, ואז ברגע שתרצו לברוח, תדעו שאתם בתוך הבוקס שלו. ואז הוא יכול להרוג אתכם תוך שנייה. פשוט מה שתעשו, זה לצאת לאחורה ולצאת למאחורה פשוט. ואז הוא יחשוב שאתם בצד ימין או בצד שמאל, אבל בעצם אתם תהיו בה מאחורה. כי הוא יחשוב שאתם תהיו בצד ימין או שמאל, כמו כל בן אדם. טיפ מספר 5 ואחרון. טוב חברים, לפני שאני עושה לכם את הטריק האחרון, אל תשכחו להירשם לערוץ וכפתור הפעמון, לתת בלייק, ויאללה, בואו תראו את הטריק האחרון. אז הטריק בעצם שאני רוצה ללמד אתכם, זה טריק שלא הרבה יודעים עליו. זה טריק שיותר פרוים משתמשים בו. אם אתם נגיד באמצע טורניר, אז אני בעצם ממליץ לכם לעלות גבוה בשיטה הזאת של רצפה, רגע תראו, רצפה, קיר במדרגה. אוקיי, ממש בשיטה הזאתי. אם אתם נגידו, אז תעלו ב2, סולו 1, טריו 3, וסקואד 4, 5 ו5 כאלה וכולי. אז נניח ואני סולו, אז אני בעצם מבנה אחד כזה ועוד אחד. וככה בעצם יש שיטה בגובה, אנחנו נרצה לשים ככה קיר 1, 2, 3, וזה דבר גם טוב. נחסום כמובן את זה, נשים ככה, ככה, וככה בעצם יהיה גם פחות חשופים. ואז מה שאני רוצה לעשות זה לשים קיר כאן, קיר כאן וקיר כאן, קיר וקיר, את זה בלי פירמידה למעלה, כי זה עושה מיגון זניות וזה לא כזה נחוץ. ואז ברגע שתראו, ואז ברגע נגיד שתרצו לחפש אנשים ולראות עליהם, תוכלו לפתוח אדיט כזה, או חלון, כזה, או דלת, או כזה, ולראות עליהם. אני כמובן ממליץ זה, כמו תמיד, אוקיי? אז כן, ואז פשוט תוכלו לראות עליהם. ממש ככה, ברגע שנתחיל לראות עליכם, תוכלו לראות האדיטים, ככה עוד בוקס בצד ולראות עליהם ככה. זו שיטה שהרבה מאוד פרוים משתמשים בה, ואף אחד לא באמת אומר את השיטה הזאת. אתם חברים בצדדים, אם נהנתם מהסרטון של היום, אל תשכחו להירשם לערוץ וכפתור הפעמון, לתת בלייק, אני הייתי ויזו, נתראה בסרטון הבא, ואתם הבא, יאללה ביי.